מה קורה חברים? ערוץ גוכשטיין פליי וזה בפנים, הנה הוא דג, הוא חולצה אדומה, אני חולצה אדומה כבר הפרק השני, או נראה לי זה הפרק השני שאני עם החולצה אדומה, כי אני מקליט זה באותו יום אחי, ליפוטה, מה זה הדבר הזה? עכשיו הוא דג, עכשיו הוא יכול לשחות ולעשות מה שבא לו, לא? והדגים שוחים אחריו, למה? אני צריך להגיע, הבנתי. איך למשוך משהו? משהו לעשות. לעלות למעלה זה בטוח, לא? לא צריך לפה לאן שהוא להגיע. איך לעלות למעלה? איך לעלות למעלה? בואו נעלה למעלה. בואו דגים, בואו, בואו איתי כולם, בואו, נעלה כולם ביחד, כמו גוף אחד, כמו זה. אופ. מי זה סוחש? זה צריך להתאפס? לפה צריך להיכנס. זה איזה מקום שהוא טבע מתחת למים, אתה רואה? יש פה כיסאות, יש פה דברים, היו פה אנשים. אנשים קשורים לתוך העין, איזה בן אדם קשור בתוך זה, משהו על הבטן, מה? 03? מי זה? הלו, מה זה? מה זה בן אדם? לא? לא יודע. אולי עשו פה ניסויים? יכול להיות שזה מעבדה שעשו ניסויים באנשים? וניסו להפוך אותם לדגים? זה חניה, כי רק בחניה יש את הסימן הזה שהמסעיות לא ייכנסו, שידעו שזה הגובה שמותר להיכנס. 3, עוד פעם, זה אנגר מספר 3, בטוח יש פה, זה מחולק לסקטורים מסוימים, 1, 2, 3. זה מעבדה של מישהו, של הצבא. זה מעבדה של הצבא שעושים פה ניסויים ב... לא יודע מה. בכל מיני דברים, באנשים, בבני אדם, ותראה מה קורה פה. בלגן אחד גדול. קורה פה בלגן אחד גדול עם האנשים. עושים משהו עם... מי זה? אי אפשר לפתוח את הדבר הזה, הלו. איך פותחים? צריך לרדת למטה בטח. צריך לרדת למטה, הדגים הולכים איתי, אנחנו שוחים ביחד, בשביל לא משעמם, שוחים, שותים תה, מסתכלים, מה קורה? בבקשה, הנה. מה זה הדבר הזה? תן להיכנס. לא להיסגר. בקט, שהדגים יבואו. איי, דגים? לחברים שלי הלכו. אופה, מה זה הפרופלור הזה? אני צריך זמן. אני צריך במהירות להתאפס על החרטה הזה. אחר. יש פה פרופלור. צריך להתאפס על החרטה הזה. ובצד השני זה בטח שואב אותך. בצד השני זה בכלל מסוכן. יאללה, תפסיק. מהר, שחה, בצד, זה בצד השני יהיה בכלל קטסטרופה כי הוא שואב אותך בפנים. וואו. לא צריך להיכנס בפנים. כי אופציה אחרת אני לא רואה. אין מצב שצריך ללכת לשם. זה בלתי אפשרי ללכת לשם, כי ברגע שאתה מסתובב זה שואב את כל הבפנים ואתה תכנס לתוך את זה. לא ראיתי את הפסים הצהובים האלה, יש פה פסים צהובים, קבלים צהובים כאלה, שבעזרת הקבלים הצהובים אתה צריך לעשות איזה משהו, ואז יש לך את הגביעים, אתה מקבל גביעים? אבל לא ראיתי, מזמן לא ראיתי. מהפעם האם המעליות עם הפועלים שלי, עם האנשים שלי שעובדים, מה זה? זה אור שראה אותך. זה אור שראה אותך ואסור שיראה אותך. אכלתי אותה פה. פה בקטע הזה אכלתי אותה. הייתי צריך לסובב את החרטה הזה. הנה, בבקשה. ידעתי שאכלתי אותה. צריך להרים את הפלטפורמה הזאת או משהו. אבל אין לך זמן, כי תראו, הוא חוזר בשנייה. אולי צריך שילך לשם, איי. לא ככה. זוז, מהר, צריך לסדר את זה ככה שייתן לי במדרגות. שירים אותי למדרגות, להזיז את זה לצד ההוא, שילך למדרגות וככה אני יכול לטפס.
עכשיו לך תדע איפה האור הזה פוגע. לא ככה. איך תגיד לך, חמור. אוף. עכשיו זה מתחיל להיות קשה. עכשיו זה מתחיל להיות קשה. הייתי צריך לסובב את זה, טעות. חוץ! בן כלב. קשה. לא שזה קשה, זה מסובך, אתה מבין? כאילו... צריך לחשב בדיוק איפה האור נופל ואיפה כל החרטות האלה, אתה מבין? זה כל הסיבוך פה. מהר, מהר. נו, באמת. יש איזה נקודה מסוימת שהוא רואה אותך ממש, אם האור ממש עליך, אז כן. אבל אם האור קצת בזווית כזאת, אז זה בסדר. רוץ, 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 רוץ. פה אני לא יודע אם אני אצליח לטפס. צריך עוד קצת לזה, זה מספיק נראה לי. זה מספיק נראה לי. לא, סמק, זה לא מספיק. צריך לקפוץ על החרטה הזה. צריך לקפוץ על החרטה הזה איכשהו. צריך להוריד את זה ולקפוץ על החרטה הזה. לא ככה! אני לא אספיק עוד פעם אחת. צריך לקפוץ על הדבר הזה. צריך להוריד את זה ממש ולקפוץ על זה. מהר, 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 מהר. זהו, מחכים פה. עכשיו החמור הזה ילך לשם ואני מקווה מאוד שהוא יצליח לקפוץ. טוב מאוד, טוב מאוד, תודה רבה. אני בורח מפה מהר למה האור עכשיו יבוא לפה. זה מה זה אחרת הזה? לקפוץ בפנים לתוך הקונטיינר? רציני? הנה הדגים, חברים שלי פה. זה מיכל אבל. זה מיכל, המיכל הזה צריך להיות איזה יציאה פה משהו. מה, הם מחזיקים את הדגים פה וזהו? כאילו הדגים מתים או מה? דגים, אני הולך. מה אני יכול לעשות? אני הולך, אני יוצא מפה. צריך ללכת לשם. אני מסתכל, קבלים צהובים, אני לא רואה שום קבל צהוב. זה מה זה? זה... מה? שם למעלה יש מים, נראה לי, לא? איזה פה נפלת? זה למיכל הזה, לא? זה למיכל הזה, מאיפה שהייתי. אז אם פה אני צריך לצאת כל פעם, כל פעם שאני נכשל, אני צריך לעשות את הסיבוב. אוקיי, בסדר. עכשיו סגרתי את החרטה הזה, ומה זה נתן לי? הייתי יכול לקפוץ מעל זה, מה הקטע לסגור את זה? לא יודע. זה, מה זה הקטע? הייתי יכול לקפוץ פשוט ככה, אותי בא, אופה. וזהו. זה נראה כמו חוות סרברים, אתה מבין? זה נראה כמו חוות סרברים
ושם זה משהו שמקרר את הסרבר והוא לא נותן לו להתחמם. אני צריך להדליק איכשהו את החרט הזה, נגיד. מה אני צריך לעשות פה? אני שם שמושג. לא יודע. אולי צריך לרדת פה למטה ולנסות ללכת לצד השני? זה עולה בקושי. זה בקושי עולה. אין פה מה לעשות. אולי צריך לשים איזה משהו שיתאפס למעלה? בוא נלך למטה, בוא נרד למטה. בוא נרד למטה. אולי אתה יורד למטה ואז אתה צריך ללכת לצד ההוא. הדלת הזאת נפתחת למה, מה הקשר? מה קורה דגים? אתם תראו אותי עוד הרבה כי אני אין לי שם שמושג מה צריך לעשות. אז רגע. אתה צריך להביא את הדגים לשם ובעזרת הדגים לטפס? הנה, למה לא יוצא מפה? יש לי את הדבר הזה. אולי פה משהו צריך לעשות? אתה צריך ללכת לשם עד הסוף? אלוהים יודע. הנה זה מה יש פה. עוד כפתור. ראיתי? מה אתה רוצה שאני אעשה? מה, לשבור את זה אולי? אולי צריך להעיף את זה, ברגע שזה בא, צריך לתת לו מכה יכול להיות? רוב הסיכויים. אשכרה, זה דבר. אשכרה. אני צריך להביא את זה עכשיו לשם. בגלל זה אחרת זה שם. נו, ואיך אני מביא את זה לפה? זה לא הגיוני הדבר הזה. תרים! צריך הבנתי, לשים את זה פה על זה. שים ככה שעוף לשם. יאללה בוא. וואי! עכשיו צריך לפתוח את הדלת שם, להעיף את זה לשם. פתח את הדלת. לסגור את הדלת בדיוק שזה זה. תן לו. יופי, תשאר שם. אני בא. עכשיו צריך... צריך עכשיו להעיף את הדבר הזה, לשים את הדבר הזה מתחת, ולעלות למעלה? נראה שכן. נראה שכן. יצריך נראה לצאת שם למעלה למים. צריך נראה לי לבוא ככה, להדליק את זה, לא, או שלהדליק את זה. אז קודם כל להדליק את זה. להדליק את זה. בוא לפה. תן לי בוסט, תן לי בוסט. להדליק את זה.
עושים את זה פה. זה, אבל זה לא נותן לי מספיק גובה להגיע לשם. זה לא נותן לי מספיק גובה להגיע לשם. ככה. אופה, אופה. איזה רעיונות, הנה על דין, הקשיש. מה זה אנשים, הם שובים עם את המוח או מה? מה זה הדבר הזה? מה קורה פה? לא, אני זוכר את הדברים האלה, אבל לא, לא הבנתי מה זה, כאילו. זה מה זה? מישהו השתחרר? זה אני צריך להכניס עכשיו לאנשהו, נראה לי. רוב הסיכויים. זה אשכרה אנשים. זה אנשים שהם בתוך המים, שומרים עליהם שהם לא יהיו רקובים, אבל ברגע שזה בן אדם בתוך המים, הוא נהיה רקוב אחרי זמן מסוים. אולי זה לא מים, זה אולי זה חומצה משהו. כי ברגע שבן אדם נכנס לתוך מים לכל כך הרבה זמן, ופה שנים בטח, אז הם צריכים להיות רקובים רצח, והם לא נראים רקובים בכלל. אז זה קצת מוזר הדבר הזה. קצת מוזר מה שקורה פה. מבין? רוב הסוגיות שפשוט זה איזה נוזל ששומר את טריות, שומר על הטריות של הבן אדם, והמכשירים שם למטה פשוט שורבים ממנו, לא יודע מה, כוח, אנרגיה. פה בצד הזה בטוח יש משהו. כמה זמן עבור? לא סוד. כי בן אדם למשל, בן אדם חי יש לו אנרגיה, אתה מבין? הוא כמו סוללה. בן אדם יש לו מתח כמו אצל סוללה. אז פה, אבל פה אנשים מתים. אז יכול להיות שהחומצה הזאת, או מה שזה לא יהיה, שומר על הטריות של הבן אדם, וככה הם משתמשים באנרגיה של הבן אדם. ואז יש להם חשמל? יכול להיות. כן, הגיוני. אתה חושב שזה... הנה עוד משלוח של אנשים. ילד גם מסתובב. תראו רק את השעה, חבר'ה. הם עושים משהו עם אנשים. יש קבוצה של אנשים שעושה משהו עם אנשים אחרים. וזה כל הקטע פה. הנה, תראה, הם צלמים. זה משרד שם, מה זה? זה מים. אתה צריך לעשות ככה שהקופסה, רגע, חכה, חכה. אתה צריך ככה למשוך את הקופסה הזאת ולהעביר את הקופסה לצד השני, כאילו לפה שאני אצליח לטפס. בום. אוקיי, זה נופל. עכשיו אני במים, איך אני מביא את הקופסה הזאת? צריך לסחוב איכשהו את הקופסה לצד השני. איך עושים את זה? אני יודע. שאלת, השאלה אם אני יכול לסחוב את זה עכשיו? לא נראה לי. למה לא? הוא יכול לסחוב במים, מה זה לא נראה לי?
הוא יכול לסחוב, למה לא? יכול לדחוף אותה. מה לא? אתה משקר. אהה, יכול לדחוף. פה. זה צריך לשים פה למטה. ככה שזה ירד כביכול, ואז אתה עולה למעלה. עלי קלות. אבל אין רעש, למה אין רעש? בום, עכשיו גם ככה היא לא תצליח לעלות. גם ככה הוא לא יצליח לעלות. איך עושים את זה? אני צריך נראה להביא את הקופסה לפה, לעלות לפה, ואז לקפוץ לשם. ואז לקפוץ כאילו לזה, הבנת? פה לפה קופסה. את הקופסה הזאת אני שם פה. זה אני מחזיר לפה. אני צריך לשים את הקופסה פה בפלטפורמה השנייה. ככה יש מים, עכשיו רגע, בוא לפה. זה פה. עכשיו ליורד. צריך שהדלתות גם יהיו פתוחות. ומהקופסה אחר כך אני יכול, יהיה לי טרמפ, קפיצה למעלה לזה. נכון? זה יורד. דלתות נפתחות. אתה יורדת ככה, וזה צריך... בדיוק עד הקטע של הדלת שהיא מסגרת, זה הקטע של הדלת נסגרת, ככה. זהו. עכשיו אני צריך לקפוץ למעלה. אתה באוזניים, אתה שומע, אתה אין לך כלום. באוזניים, כאילו אתה בטח מתחת למים. איזה רעש. או, מה זה מוקשים? מה זה? לרדת למטה? הנה עוד אנשים. אופה. אני צריך להישאר פה, נראה לי שהם ילכו. אוקיי. זה מה זה. מים עולים למעלה. אופה, כל האנשים נופלים. אופס, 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 אופס. קומו, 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 עושים ניסויים בכם, קומו. מה, הם רצים אחרי כאילו? הם רצים אחרי כי הם רצים אחרי כסתם ככה, או שהם רצים אחרי כי הם רוצים לאכול אותי או משהו כזה? לא, נראה לי שהם חברים, כי הם צריכים לפתוח את הדבר הזה. אל תאכלו אותי, בחיית. תרים אותי. עוד קצת, נו. בוא. יאללה, הופ. עוד אחד. הופ. הרציני, הם לא מצליחים לזרוק אותי. תביא עוד אנשים, בעוד אנשים. אנחנו צריכים עוד אנשים פה, הם לא מצליחים להעיף אותי למעלה. צריך פה קופסה אולי משהו. בוא גם אתה. בוא גם אתה, כולם לבוא. אין לי משהו אחר לעשות. אולי לפה צריך זה? לפה אולי תעיפו לי?
שהמים יעופו? כן, הופ, טוב מאוד. בואו נרוץ, מהר, למה עכשיו המים יבואו ואתם תמותו. רוצו, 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 הלו. כן, עכשיו המים ירדו, עכשיו אני יכול לקפוץ ולפתוח את החרטה הזה. אה, אני צריך בטח מפה. רגע, בואו. בואו תעיף אותי. תעיף אותי פה. תעיף, נו. ועכשיו. טוב מאוד. עכשיו אני צריך לקפוץ ולפתוח את החרטה האדום הזה. לא, זה לא מתחת למים. איזה בס, עכשיו זה מתחת למים. איך אני אתפוס את זה? אולי צריך למעלה לעלות משהו? לא הגיוני. אולי מפה? הנה, הצלחתי. זהו, תודה חבר'ה, בואו. אה, שאתם באים איתי, יאללה, בואו. הנה הפועלים שלי. הנה כל העובדים שלי, הנה כל העובדים שלי בסקטור מספר 4. כל העובדים בסקטור מספר 4. בוא, גם אתה, תפסיק לנקות. הנה כל הפועלים שלי רצים אחריי. מה זה המקום הזה? איפה קפצת? בום. לאן הוא קפץ? לאן הוא קפץ? לאן הוא קפץ? זה גם לא נראה כמו זה. יש פה פסים כאלה של עזרה, כן? אבל זה לא נראה שזה, נו, יש פה קפיצה. רגע, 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 לא ככה. רגעו שנייה, בואו. בואו, בואו. לפה, לפה תעיף אותי. טוב מאוד. יצאו. הנה מישהו רץ שם. מי רץ? עכשיו בטח אני צריך לקפוץ לשם ומתפסו לי? רוב הסיכויים. טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד. סליחה, סליחה, מה אני יכול לעשות? תן לי, הופה. יאללה, תודה חבר'ה, תודה חבר'ה. אתם פועלים מספר אחד, פועלים מספר אחד, אתם תקבלו פרמיות ואני אשפר את כולכם. את כולכם אני אשפר. צריך את המעלית. צריך את המעלית להביא את החברים שלי לפה. חבר'ה, חבר'ה, בואו. הם למעלה על המעלית. איך אני מביא אותם למטה? הנה, הם באים אחריי. בטח צריך פה איזה קפיצה או משהו. או? טוב מאוד. כולם פה? יאללה, בואו. כולם פה, כולם פה. מצוין. רגע, נספור אתכם. להתפקד. כולם להתפקד. כולם להתפקד. מספרי ברזל. כולם מספרי ברזל. יאללה, רגע. עכשיו בעזרתם אני צריך לקפוץ, והם יקפיצו אותי לשם על המקום שצריך להקפיץ אותי. בואו חברים. זה לפתוח את הדלת, לא להקפיץ. לא ככה. קדימה, ג'ורג'וק. אופה, לא? מי זה רץ שם? זה לא אני. מישהו גם נסה לברוח. הנה, יש שם עוד חבר'ה מנסים לברוח. אחד, שתיים, גם מנסים לברוח לאנשו. בואו תעזרו לי חבר'ה, תעזרו לי, תעזרו לי חבר'ה, תעזרו לי חבר'ה, אני רואה שם מישהו לחוץ. לא ככה, לשם, לא ככה, רגע, תרים, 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 לשם, לשם, לשם. תרציני. תרימו אותי. טוב מאוד. יאללה, תודה רבה. תודה רבה, אני אדבר, אני אשלח לכם אס-אמסים, אני אשלח לכם איזה גלויות והכל, אל תדאגו. או סיגריות פה, תראה מישהו ישן פה, מישהו זה. מישהו ישן פה סיגריות, גועל נפש. מי זה מתרוצצי? למה כולם מתרוצצים? זה כבר נראה כמו בית ספר הדבר הזה.
71 דקות. זהו, בקיצור עד לפה? את זה נראה בהמשך, זה נראה מפחיד פה כבר הקטע הזה. נתראה, יאללה ביי.